היי סבא, זה פרי. קודם כל אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות. ורציתי לספר לך קצת על מה שאני עושה עכשיו, בבית ספר, בקיבוץ, בנועם. אז בבית ספר, כמו שאולי אתה יודע, אני במגמות של אומנות ותיאטרון, ואנחנו מתחילים עכשיו הכנות ועבודות סופיות. אז בתיאטרון אני בהצגה שנקראת טירונות, של הבמאי הלל מיטלפונקט. אני משחק קיבוצניק, שזה מאוד מצחיק. הסיפור כולו זה כזה דמויות מאוד סטריאוטיפיות של החברה הישראלית בטירונות של צה"ל. ממש עכשיו התחלנו, אני אחראי על התאורה ועל המוזיקה, ואני מאוד מקווה שיצא טוב. ובאומנות אנחנו גם מתחילים לעבוד על הבגרות, ובחרתי בנושא אש. כל אחד בוחר נושא, ואז עושה לפחות 3 עבודות או יותר על הנושא שלו. וכרגע באמת מעלים רעיונות, גם אמא, גם אבא עוזרים לי, גם המורה עוזרת. וכן, וחוץ מזה בקיבוץ, נגיד, בדיוק היה יום הולדת למישהי מהשכבה שלי, אז היה ממש כיף, חגגנו לה, יצאנו עכשיו ממש, יצאנו לקרן קולות לכזה צ'יז קייק של טד, והיה ממש כיף. אז שוב פעם אני מאחל לך הרבה בריאות, ולהתראות.